אנחנו צריכים לעבור מלחימה ליברלית, שמתייחסת בהנחת היסוד לאויב שלך כיחידים, היא מדברת על זכויות של יחידים, וכמו שאמרתי, היא עושה פליליזציה למלחמה, בדיוק הפוך. אנחנו צריכים להביט לאויב שלנו בעיניים, אל הלב, אל הנשמה האמונית שלו, ולהפעיל שם לחימה שאני קורא לה לחימה תיאולוגית. אני הולך לכיכר המרכזית של עזה, חורש אותה על ימין ועל שמאל, מקים שם במת ענק עם פרוז'קטורים והולוגרמות. הכנסת ספר תורה. לוקח את הבן אדם הכי חרדי שאפשר לעלות על הדעת, עם שטריימל ועם כפות, הכי באמת, שם עליו מג, שם עליו רובי צלפים, שם עליו מטול טילים, מעלה אותו בפסגת הבמה ועם מגפון ענק שיצעק שמה ישראל. אני רוצה שזה יהיה עכשיו הקלטה שתופץ בכל הרשתות הערביות. זה יהדהד בחרדה תיאולוגית. זה אומר שאללה איתם. החלפנו את הרמטכ"ל, אבל כאילו ששום דבר לא השתנה בשביל להבין את התהליך הסוציולוגי בעיקר הזה. יש לי איתנו שוב את טל קופל. שלום. מה העניינים, תמיר? בסדר, טוב, אז לאור ההצלחה בפרק הקודם, אם אתם לא יודעים, אני בן אדם מאוד לחיץ, אם התגובות הן טובות, אז אני מביא את הבן אדם שוב, אם התגובות רעות, אני מוחק את הפרק, עוד לא קרה. אז תגיבו תגובות רעות ותראו פרקים מחוקים. אבל עכשיו בנימה יותר רצינית, קראו כמה דברים מעניינים בהקשר של הרמטכ"ל זמיר, חבר הכנסת עמית הלוי, ועדת חוץ וביטחון, פצ"רית, והתוכנית הבוקר של ארז תדמור. בהחלט, בהחלט. אם זה היה פרק של סדרה, הייתי קורא לו שירת הזמיר. כי בעצם אנחנו הולכים ורואים שכל מה שדיברנו עליו בפרק הקודם, רק הולך ומתממש. זאת אומרת, לא רק הולך ומתממש, שמשהו באנליזה, בניתוח שלנו, הוכיח את עצמו, והנה הדוגמה היום בבוקר אצל ארז תדמור, סביב הרמטכ"ל, אני העליתי איזושהי עובדה שהופתעתי שארז לא הכיר. ובעצם צריך להבין את מה היא העובדה? העובדה, זה יישמע מוזר, אבל אם תגיד לאיש שמאל, תראה איך שרה נתניהו משפיעה על ראש הממשלה נתניהו, יגידו בוודאי, ופסיכולוגית, ו-MA, וכל הרטוריקה, הז'רגון הזה. ואם תדבר על גאולה אבן סער, איך היא משפיעה על גדעון סער, שר החוץ, וכולי וכולי, מובן מאליו. קל וחומר. אבל למה אף אחד לא שואל מה עושה אשתו של הרמטכ"ל? כי כאילו זה לא קשור, מה, תהיה מקצועי, לא, אז לא. או אשתו של אולמרט. אשתו של אולמרט זה סיפור, היא חלק מהקונגלומרט הזה. אבל אני דווקא רוצה להתמקד באשתו של הרמטכ"ל. אשתו של הרמטכ"ל, אני ככה חקרתי. אני אוהב לבדוק מה הסביבה של הבן אדם, כי מתוך זה אפשר להבין לא מעט על המערכים של התגובות שהוא מקבל מהסביבה לפעולות שלו, גמולים, עונשים וכולי. עכשיו, אין גמול ועונש יותר חריף או יותר חשוב מהגמול שאשתך נותנת לך, או במילים אחרות אתה הולך עם הגמול הזה למיטה כל לילה. ואז אתה מסתכל על הגברת, כבודה במקומה מונח, מה עיסוקיה? אז היא דוברת ואשת יחסי ציבור ומומחית לשוויון מגדרי, אתה מסתכל איפה? אתה רואה יועצת עיריית הוד השרון, לשוויון מגדרי, שזה כבר נורי, מה זה, זה צ'קלקה. ודוברת עיריית הוד השרון, ופתאום נזכרתי, ראש עיריית הוד השרון זה אותו אחד שממש לאחרונה דיבר על המעשים הנוראים שצה"ל עושה בעזה. עכשיו, למי שלא... אולי מקבל דיווח מאשתו של, על המעשים הנוראים. בוא נאמר שאתה הולך עוד לתרחיש עוד יותר קנונייתי, אני אני הולך... אולי באמת יש מעשים נוראים, למה אתה ככה... אתה אומר אל תהיה אופטימי, לא סתם, אני צוחק, זה בדיחה. טוב, לא משנה. אבל בנימה יותר רצינית. מה יש לנו פה? יש לנו ראש עיר שאנחנו מבינים שהתפיסה המוסרית שלו הפוכה, הוא רואה בנו כנאצים בפוטנציה. אנחנו רואים דוברת של העירייה, שבדרך כלל דובר זה מינוי שכזה, זה מישהו שהרבה פעמים... מינוי אישי כזה, מינוי... אני לא יודע בעיריות, אבל זה חייב להיות מישהו מקורב מאוד. אז יש לנו פה קשר מאוד מוזר ברמה הערכית, ויש לנו את אותו ייעוץ מגדרי, לשוויון מגדרי וכולי, שזה משייך בדרך כלל בן אדם, למחוזות שנקרא להם ערכים פרוגרסיביים. עכשיו זאת אשת הרמטכ"ל. עכשיו בוא נדמיין נניח ויש סוגיה של שירות נשים בקרבי, בגולני. והרמטכ"ל מחליט, נניח הוא בליבו אומר, טוב, אני חושב, ראיתי מחקר, זה לא יכול להיות, זה לא טוב. ואז הוא מגיע הביתה, וכמו כל בן אדם... אוכל ארוחת ערב עם אשתו. כן, הוא אומר לה, תקשיבי פה ושם, ואז הוא אומר לה, אני הולך להמליץ, שלצמצם את השירות הקרבי של אנשים, מסיבות ענייניות א', ב', ג'. ואז תדמיין, אני אדמה את זה, המבט מן הצלחת ככה לאט לאט עולה, ואז המבט, הפנים קצת מתעקמות, העין פוזלת הצידה כזה. מתחיל הטיקים. כן. אז הוא אומר, מה הכוונה?
ואנחנו לא נמשיך את זה כי אתה לא הרמטכ"ל ואני לא הרמטכ"ל, אתה לא אשתו, אני לא אשתו, לא משנה, אבל בנימה יותר רצינית שוב, הוא יקבל סנקציה בבית הזה. יותר מזה, אנחנו יודעים שאותה גברת היא מינוי של אדם שהערכים שלו הפוכים, ממש ערכים של ישראל עושה חצי ג'נוסייד בעזה. והוא עכשיו אחראי על תוכנית הלחימה. ונניח ובתוכנית הלחימה בא אליו שר הביטחון, בא אליו ראש הממשלה ודורש תעשה פעולה X. ונניח ובעיני אותו ציבור, אותו מיליה חברתי של אשתו ושל המעגל החברים שלהם בעירייה וכולי, פעולה X נחשבת כג'נוסייד. אז מה יקרה שהוא יספר בבית, אנחנו הולכים לעשות ככה? איזה תגובה הוא יקבל? אנחנו הולכים לבצע מצור. מצור. הג'נוסייד. מצור. ובעצם יש לך פה דוגמה מאוד ברורה, איך בן אדם שזה מעגל ההשתייכות הראשוני שלו, המשפחה שלו, איך יקרה? מה יקרה עכשיו לקראת המהלך הזה? ולכן אני מזכיר, לפני שבוע הייתה הדלפה מדיון הקבינט, שהרמטכ"ל דופק על השולחן באומץ, ואומר, אנחנו לא נריב את עזה, שזה באמת תודה, החיילים, הלוחמים שהולכים להסתכן, מודים לך אדוני הרמטכ"ל, אבל מה זה אנחנו לא נריב את עזה? מי שמחה בך לקבוע את המטרות הללו? ויותר מזה, אנחנו רואים היום בוועדת חוץ וביטחון, אל מול חבר הכנסת עמית הלוי, שדורש בתוקף לשים מצור אמיתי, מה עונה לו שר הביטחון? אנחנו לא נרעיב את עזה. רגע, למי הוא נשוי? מי, עמית הלוי או השר כץ? לא, כאילו, רגע, מה קורה פה? פתאום הוא משתמש פתאום הוא הופך להיות, כמו ששר החקלאות הוא שר החקלאים, השר הביטחון הוא שר הביטחונאים. הוא הדובר הפוליטי של הרמטכ"ל. זה ממש כך, אתה רואה את ההתגייסות, וכאן ואני עוד רוצה לתת חסד לשר הביטחון, ויכול להיות שזה הייתה פליטת פה, יכול להיות שזה בעידנא דריתחא, יכול להיות הרבה דברים. אבל אנחנו רואים בוודאות, שפעם נוספת, הימין, במקרה הזה נתניהו וכץ, היו מול דילמה, מול צומת דרכים של מינוי, יכלו למנות את האלוף זיני, יכלו לעשות מהפכה אמיתית, להביא איזה תת אלוף לוחמני, מישהו... אתה יודע, את גל הירש. לא משנה. לא יודע. בחר אתה גל הירש. לא, מישהו מחוץ לצבא. כמו שהביאו את זמיר, כמו שהביאו את אשכנזי בזמנו, יכלו להביא את אלוף גרשון הכהן. לצורך הדיון, אמת? אבל שוב ושוב, הממלכתי האחרון, על משקל המוהיקני האחרון, ראש הממשלה נתניהו, ולא נראה לי שלשר כץ היה סי פה, הוא החליט, לא, זה לא הזמן, אני משער, אנחנו צריכים לשמור על מערכת של אחדות, מה יקרה לגיבוש בעם? כן, בצד השני קוראים לו, לא עלינו, בוגד, חבלי תלייה, גרדומים, לא, צריך אחדות בעם. והוא ממנה את הטיפוס שהוא כנראה הכי ממלכתי במובן של חלק הייתי אומר, המכונה הזאת. והפלא ופלא, הוא משעתק את המוסר שהוא כתב בטור שלו במערכות, לא בטור, במאמר שלו במערכות. שהוא בחר לפרסם בלי לחץ חיצוני, סתם מרצונו. סתם מרצונו, אמת. והוא בחר להמשיך את הקו שאני מאמין, לפי שוב ההתבטאויות של ראש עיריית הוד השרון וכו'. אני כסוציולוג, הפריבילגיה שלי, אני לא בדיוק סוציולוג, אבל הסוציולוגיה מכלילה. אז אני לא בא ואומר שבהכרח היא אמרה את זה, אבל אם אני סטטיסטית אביט, מה הגיוני שאשת הרמטכ"ל חושבת על המבצע בעזה, אז אני מאמין שזה נוטה יותר לדפי עיתון הארץ, שאגב, דובר צה"ל עדיין משלם לו ומפיץ לכל העיתונאים. בניגוד להוראה של כץ, שאמר, אנחנו מפסיקים את ההתקשרות. ההוראה של מי? זה השר הוא שלא מצליח להגיד למטפש, המטפש עושה מה שהוא רוצה. שום דבר לא, הם רק הדוברים של המשרד. בדיוק. וכאן אתה רואה שוב איך המעגלים החברתיים, קבוצות ההשתייכות, קבוצות ההתייחסות, כל המושגים הללו הרבה יותר הגיוניים להבנת המצב, מאשר משילות או תעשה ככה. אתה רואה שיש פה לחצים והבניות של זהות. אני מאוד מאוד חושש מהמצב הזה. מאוד מאוד חושש מהמצב הזה. כי בעצם מה אנחנו רואים? המערכת הצבאית נותרה, כמו עם ימי הרצי הלוי והפשיטות, היא נותרה עצמאית למעשה מהדרג המדיני. המטפש, רגע, אני חייב רק, סליחה תמיר, תחשבו על הרעיון שמתאם הפעולות בשטחים, אותו אלוף שהתפקיד שלו בעצם להתנהג כאילו הם אזרחים וחמודים ולא אויבים שלנו, הוא מעביר סחורה, אספקה הכרחית למנהרות, בלי אישור מספיק של שר הביטחון, הוא מודיע שהמחבל, הרוצח המרושע הזה, או ספק רוצח, לא, מי שתומך בג'נוסייד שלנו, ג'יבריל רג'וב, יבוא לבקר את הבן שלו, ובכלל הוא מחליט שיש פסות את הבן שלו. הוא לא נפטר, הוא נראה הלך לעולמו כבר. לא נפטר. זה היה ג'יבריל? התפגר. מי, ג'יבריל? כן. אז למי זה היה? זה היה ג'יבריל, אני חושב. לא, זה בהיסטוריה, לא משנה. סתם אני... לא, ממש. כשאויבים שלנו מתים, אני שמח.
לא, אבל ממש לאחרונה, אני חושב שלא, אני חושב שהוא לא נפטר. אני חושב שממש לאחרונה, הבן שלו הושפז על מחלה מסכנת חיים, כמובן בישראל, כי אנחנו נשלם על הבריאות של רוצחינו, כמו שהוצאנו את הגידול מהראש של סינואר, ואנחנו גם נאפשר לארכי טרוריסטים נבלים להיכנס, וכאשר שר הביטחון יפנה למתאם הפעולות בשטחים, וישאל אותו מה זה, אז אני משער שהוא אמר לו, סתם, החלטתי, כאילו, אתה יודע, אין לך משילות באמת. טוב, לצערנו הוא לא נפטר עדיין, הוא לא מת. כן. אולי בקרוב. ארכי מחבל, כדאי שיתפגר. וכאן אתה רואה את המצב הזה, שפתאום מגיע דמות שבעיניי היא דמות של אומץ עכשיו, בשם חבר הכנסת עמית הלוי, ועומד בוועדת חוץ וביטחון, ודורש משר הביטחון, לא ולא, הסם מצור. חייל יקר, תדע שכשאתה נכנס, האויב שלך עייף כי אין לו מים, הוא מותש כי אין לו אוכל, וחם לו מאוד כי אין לו עכשיו את הסולר שיעברר לו את המנהרות. ומה אנחנו אומרים? לא נרעיב. ואני לא נכנס למה שלא נגיד, כן נחנוק. היי, סליחה שאני מפריע לכם בהאזנה לפרק, אבל אני פשוט חייב להזמין אתכם לסדרת זום מיוחדת שאני מעביר בקרוב. איך ייתכן שאנחנו תקועים בסבבים אינסופיים מול חמאס? 7 לאוקטובר חשף את האמת הכואבת, שכחנו איך להכריע. המפגשים התקיימו ב10 וב17 ביוני בשעה 8:30. נדבר על איך מנצחים את חמאס באמת. נחשוף יחד את העקרונות שהביאו לנו את הניצחונות בעבר. הרשמה חינמית בלינק שבתיאור הפרק, אני מחכה לראות אתכם שם. דרך אגב, התחלתי להתענש פה בביטוי, במקום, איך זה נקרא, ההומניטרי הזה? הסיוע ההומניטרי, מה? בדיוק, אמרתי, אז אני התחלתי להשתמש גם בתוכנית של ארז וגם פה בפודקאסט, במקום סיוע הומניטרי, אספקה לוגיסטית לאויב, והרבה מאוד חברי כנסת, גם מהימין וגם מהשמאל, התחילו להשתמש, ואפילו בהודעה אחת של ראש הממשלה, אני יודע שהדובר, עומר דוסטורי, ככה היינו בקשר בזמנו, וגם הוא בא לרעיון בעל המשמעות, שבסוף לא יצא ממנו כלום, כלומר בסוף לא שודר לבקשת שנינו, הרגשנו שזה לא היה מספיק חד וטוב, הוא גם התחיל להשתמש, זאת אומרת הדובר של ראש הממשלה התחיל להשתמש בהספקה לוגיסטית לאויב, במקום בסיוע הומניטרי. זאת אומרת, השפה, בדיוק. הצלחתי באמצעות פודקאסט באמת עצמאי, ללא שום תמיכה, לא פרויקט של שום קרן או משהו, להכניס ביטוי לדובר של ראש הממשלה. אז קודם כל אשריך, וזה חשוב, וזה גם אגב מדגים שוב כמה חשוב התפקיד שלנו כאנשים ושלך כמדיום, כמה חשוב להמשיג את המציאות בצורה שלנו, לספר את בצורה הסיפור. אמיתית. זה שזה אספקה אמיתי, לוגיסטית לאויב. זה שזה אמיתי בוודאי. אבל עדיין, דרך האמת הזאת, אתה מספר סיפור. האדם כל הזמן קולט סיפורים. גם המציאות היא סיפור בעבור רוב בני האדם. ולכן חשוב שאתה תספר את הסיפור כמו שהוא. ולכן, מה שעשה חבר הכנסת עמית הלוי, כל כך חשוב לי. בוא נספר, היום הייתה ישיבה, היום אנחנו ב-18 למאי, הייתה ישיבה היום של ועדת חוץ וביטחון, בוועדה הזאת, בוועדה הזאת, המשיך כבודו, כמו שאומרים לך גם בסנוקר, הוצגו תוכניות הלחימה של מבצע חרבות גדעון, או מרכבות גדעון, או מרכבות ברזל, או כל אחד מהשמות הגנריים וחסרי המשמעות שהמחשב הצה"לי מנפיק. עלק מחשב צה"לי. כן, במקום לתת משהו עם עומק, עם משקל, עם משמעות, אז אנחנו אוהבים את זה, אבל לא משנה, ניחא. וכאשר חבר הכנסת עמית הלוי, שהוא אחד מחברי הכנסת לדעתי הבולטים והחשובים בכנסת, במקום שהוא יהיה בדרך כלל כמו תמיד חותמת גומי, הוא יוצא בביקורת מאוד חריפה נגד שר הביטחון, שהוא מייצג את הרמטכ"ל שם, והוא אומר מפורשות, למה לא מטילים מצור? למה? בוא, דיברנו על סיפורים. למה להציע, שים לב איך השמאל פועל, למה להציע לחנוק את האויב שלך, הרצחני שלך, המלאק הזה, האנשים, התרבות שהנפיקה רוע שלא היה כמותו מאז שנות ה-40? למה התרבות, למה לחנוק אותם ברמה של, טוב, מי שיזוז מפה יקבל אוכל, מי שנשאר פה, דמו בראשו, באחריותו. איך הפכנו את זה לחוקרי הג'נוסייד? מפרסמים שישראל עושה ג'נוסייד, ואנחנו מדעני ג'נוסייד, ותראו אותנו כמה ערכים של ג'נוסייד, ואתם ג'נוסייד, ואתם שטן ורוע. ואתה מסתכל ואתה אומר, מה, כאילו, איפה הילד שיגיד, המלך עירום? והנה עמית הלוי מצביע ואומר לשר הביטחון, למה אתה מכניס חיילים לשדה קטל? למה אתה לא חונק את האויב קודם? גם בכלל אתה מגייס מילואים בצורה מיותרת, לא צריך לגייס אותך במילואים, אתה פשוט קצת מרעיב אזורים, אתה לא מרעיב אנשים, דרך אגב אין לי בעיה גם להרעיב אנשים, אבל אתה מרעיב אזורים,
ואז מהאזורים האלה יוצאים אותם מחבלים למקומות אחרים, למקומות שהם שטוחים, בלי מנהרות, למקומות שהם מוכנים לוגיסטית לקבלת חמגשיות ומנות קרב, ואז הם אוכלים את זה שם. הפריסה בשעה X במואסי. זהו. הייתי מביא להם שוקולד בקופסאות שימורים. הייתי מוכן להביא להם לוף, אבל לא משנה, אני לא רוצה להביא להם לוף, אני רוצה שהם ירבו, אבל בהנחה ואתה כן רוצה לתספק אותם לוגיסטית, או לפחות את האוכלוסייה האזרחית, או לא יודע, את מי שמוכן לחתום שהוא יצא, הסכמה מרצון לצאת. כי מה שלך ולי מובן מאליו, ואני מאמין שגם לרבים מהאנשים שיצפו או יאזינו לזה, הוא לא מובן מאליו לאותה, נקרא לזה, לאותו קודקוד של הפירמידה, לאותה קבוצה שדיברנו עליה, קבוצה שמעריצה את הכהנים ואת המשיחיות הזאת של הדמוקרטיה הטוטליטרית, של ההומניזם המאוד מאוד רדיקלי. זה אנשים שקצת איבדו את ההבנה של אנחנו והם. הדוגמה שאני הכי אוהב זה הרי למה, בין היתר, למה הפצ"רית מונעת את זה. היא אומרת שמצד אחד אסור לך להציב את מה שדיברנו עליו. ומצד שני, אסור לך לנצח. זה הנפקא מינה, זה הנובע, אבל קודם כל היא מסבירה, אם בן אדם בוחר לו לצאת זכותו, ואם הוא לא יוצא, אתה חייב לספק לו מזון, שזה במילים יפות, תחת אצטלה מוסרית, אני אתן מזון לנאצים של ימינו, לחמאס. או להבדיל, אם הילד שלך עושה סצנה, להבדיל, אם הילד שלך עושה סצנות בחדר, ואומר, אני לא יוצא מפה עד שאני לא מקבל, לא יודע, אוטו, אז אתה אומר לו, שנייה, אבל ארוחת ערב אכלת? אתה רעב מתוקי? אני אביא לך ארוחת ערב, בוא נתגבל קצת. לחדר הסצנה, אני אשאיר לך את זה רק ליד הדלת, רק תפתח את הדלת. לא, אני לא אפתח את הדלת. אז היום פתח את הדלת ומביאה לו את זה עד הזה, וגם מנגבת לו את הפה. בוודאי. למה? אני אסביר לך למה. יש לזה שתי סיבות. הוא שם את עצמו במצור, שיצא החוצה, יתכבד לצאת החוצה, לתקשר עם העולם. יקבל מה שהוא רוצה. אבל שים לב שהאמירה הזאת תחת הצטלה, תחת עננה טכנית, זה המשפט הבינלאומי, סעיף 873 באמנת ז'נבה, תת סעיף 5, אביטר 8, חרטה כזה, סליחה על השפה. במקום זה בוא נראה מה זה. יש לך פה, למעשה, המקבילה של זה בהיסטוריה שאנחנו מכירים, זה בצבא ברית המועצות, הייתה בכל יחידה צבאית, היה קומיסר. פוליטרוק, זה נקרא. הפוליטרוק הוא הקומיסר, היינו אח במובן. כן, כן. קצין תעמולה, קצין שמוודא שהיחידה הצבאית תפעל בהתאם. הנה יש לנו פה קומיסר אחד, פוליטרוק אחד. אבא קובנר. זה מה נקרא אבא קובנר. נכון. והיחידה הצבאית צריכה לפעול לפי הערכים של המשטר, של הגאולה הסוציאליסטית. פסט פורוורד קדימה, יש לך היום יועץ משפטי שתחת טיעונים טכניים הוא למעשה קומיסר מוסר. הוא קומיסר, במובן הזה הוא קומוסר. והוא בא וכופה עליך איזשהו מוסר שעוד לקח את המלחמה, שהיא פעולה אבסולוטית, טוטלית, מאוד מורכבת של הישרדות במקרה שלנו, ועושה לה, אני קורא לזה דמיליטריזציה, זאת אומרת זה כבר לא זה אירוע צבאי, ועושה לה פליליזציה, מעכשיו זה אירוע פלילי, פתאום החמאסניק יימח שמו וזכרו, והמשפחה שלו שימח שמם וזכרם, שלקחו חלק בשוד בבארי, ובאונס וברצח, הם פתאום בני אדם עם זכויות כמו פליליות. אתה מבין מה קורה פה? אתה יודע מה יפה? שאני, חצי שנה לפני המלחמה, אם אני זוכר נכון, אולי אפילו יותר, עשיתי רעיון עם שמחה רוטמן, חבר הכנסת שמחה רוטמן, על הנושא הזה בדיוק, על מה פתאום מחבלים שמבטאים פיגוע בודדים במחאות כפולות, נשפטים על פי המשפט הפלילי, ולא כאויב, ולא לא בדין צבאי כמשפט פלילי, אלא פשוט כאויב, אין מה לשפוט אותם בכלל. לך לקיר, נגמר סיפור. יש, בחוק הצבאי קיימים הכלים, אבל הם מעולם לא יושמו. לא, אבל גם, מה פתאום הוא מקבל עורך דין? מה פתאום הוא מקבל את כל הזכויות? מה פתאום הוא מקבל הערכת מעצר? מה פתאום כל הדברים האלה? זה זכויות שניתנות לאזרחים שלא פועלים נגד הקולקטיב, אלא פועלים נגד אינדיבידואלים. ברגע שאותו מוחמד, סתם שם הקריא שבחרתי, פועל נגד אברהם, אז הוא לא פועל רק נגד אברהם, הוא פועל נגד הקולקטיב של אברהם, נגד ישראל. רגע, כל מוחמד כזה, מה שאנחנו לא רואים, כל מוחמד כזה שהורג, כמו שרצחו את שמעיה צהלה, אני חושב צהלה, השם יקום דמה. הנרצחת האחרונה, מזעזע. עד הבא בתור, כי המערכת מתנגדת, כמו שמתנגדת. עכשיו, הוא לא בא להרוג אותה כמו שלצורך העניין, מנשה חם מזג. או משפחת הברג'יל הולכת להתנגש במשפחת רוזנשטיין. נכון. הוא עשה מיקרו-ג'נוסייד. כי הוא הרג אותה בשל יהדותה, הוא הרג בה, הוא הרג בה עוד... לכן היא מתה על קדושת השם. רגע, נכון, אבל הוא הרג בה גרגר מהזהות הקולקטיבית שלנו. זה חלק מהרציונל שלו, לכן לא אכפת לו, אגב, הוא כנראה לא כיוון לאישה בהיריון, מבחינתו איזה יופי, פגעתי בשניים. הוא כיוון ליהודי, או יהודייה, או יהודים.
הוא תקף את המערכת הקולקטיבית, את המושג, את המסמן הזה שנקרא יהודי. כל פיגוע הוא מיני ג'נוסייד, הוא מיקרו ג'נוסייד. כי אגב, שים לב, הפיגוע לא מתמקד אגב באנשי ביטחון, לא שזה עושה את זה לבסדר או תקין, אבל גם אם זה מתמקד באנשי ביטחון, זה עדיין לא כנגד השוטר אזולאי, זה כנגד השוטר. אמת, אבל עדיין השוטר כמייצג ריבוני, ועדיין, אני לא מצדיק את זה, אבל שם אתה יכול כמובן למצוא עוד, אבל שמה, הם נלחמים בכיבוש, מתחיל הדיון הזה, זה לא כיבוש, כן כיבוש, וכולי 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 וכולי, זה מקום אחד, אבל הם אף פעם לא עושים את זה במטרה מוצרת כזאת. מבחינתם השוטר פסול, אגב, גם השוטר הדרוזי, וגם השוטר הערבי, הוא גם ראוי למיטה, כי היהדות דווקא בו עם המדים, הוא בעצם, הוא חלק מהישות הקולקטיבית, זה מיני ג'נוסייד, כל פיגוע הוא מיני ג'נוסייד, ואיך אנחנו מתייחסים לזה? וזה שים לב מה אמרת, בעבור האליטה הזאת, בעבור הפצריה, בעבור, לדעתי, אני לא יודע, לא דיברתי איתה, אבל סטטיסטית, בעבור אשתו של הרמטכ"ל, ואולי אפילו... בוא נפסיק לקרוא להם אליטה, הם לא קוראים ספרים. לא, אליטה כי הם לא קוראים, הם לא כלום. הם לא אלית. הם לא אליטה, הם חונטה. אתה יכול לקרוא... בוא נתחיל לשנות את השפה. בסדר. אולי דובר ראש הממשלה זה יגיד כנגד החונטה ולא כנגד ישראל הראשונה. זה לא ישראל הראשונה. אבל אני מנסה לדבוק בהגדרות, מחילה. ואליטה זה סך הכל בן אדם כמו שמנהל יכול להיות מנהל ממש גרוע, אבל הוא האליטה של המוסד החינוכי. אז פצרית היא אליטה, זה הכל. זה לא אומר שהיא אילית, זה לא אומר שהיא טובה יותר או שיש לה איכויות. היא פשוט בפונקציה, היא בתפקיד הגבוה. זה שהיא מאמינה שהיא יותר טובה זה סיפור אחר. אבל אני חוזר, אז זה לא רק מיני או מיקרו ג'נוסייד. יש לך פה משהו עמוק יותר. אותם אנשים, המערכת הצבאית כולה, עם דגש על פיקוד מרכז, הפצרים, הסנגוריה וכו', הם מתייחסים לפלסטיני כיחיד, אלינו כיחיד, אין להם שום הבנה קולקטיבית, הם לא מזהים את המושג לאום בכלל, כי הם פוסט מודרניים על ספידים. אין עוד אומה בעולם לדעתי, או לפחות אומה בעולם שיש לה מלחמה ממשית על הישרדותה, שהגיעה לרמת תרלול, להיפוך מוסרי, זה סדום. זה סדום, כי זה הפוך מהמוסר. הוא תוקף קולקטיב, ואגב, שים לב לבוז הגזעני, לא, אתה לא תקפת קולקטיב, תקפת אינדיבידואל, אבל אחמד יבוא ויגיד, יטבח אל יהוד, אני תקפתי את האל-החתלל, את הכיבוש, אני תוקף את היהוד, ויגיד, לא, אתה לא מבין. אתה טרור יחידים. בדיוק, טרור היחידים. הוא אומר, אני לא יחידים, אני קולקטיב. אין בכלל, כאילו, זה כמו שהתפילה שלנו היא קולקטיבית. נכון. שמע קולנו, חוננו מאיתך חוכמה בינה ודעת. אין. השיבנו. האליטה ההומניסטית, ליברלית, וכאן יהיה בינינו מחלוקת אגב, כי אני לא ליברל כמוך עד הסוף במובן הזה, אני רק לוקח את הליברל כמשרת את הקבוצה. אל תתנסה לי. טוב, סבבה. אז אני ליברל כמוך, בסדר. אבל הראיית העולם הליברלית, היא כבר לא ניסיון להבין את המציאות באמצעות כלים ניתוחיים, היא אידיאולוגיה כמו דתית שכופה את עצמה על זהויות קולקטיביות. אנתרופולוגית, הליברל לא מבין מה זה חמולה. הוא לא יכול להבין למה כשאתה נותן מכרז ביישוב ערבי, אז יהיה שם בית חמולתי, ויהיה אני אתן לחמולה שלי, ולא לחמולה של ההוא. ואגב, אני אפילו לא כועס על זה, כי ככה בנויה המערכת הסוציולוגית, אנתרופולוגית של העולם המוסלמי ערבי, או ערבי יותר נכון להגיד, מוסלמי זה משתנה, תלוי איפה. וכאשר אנחנו רואים אותם באים להתמודד עם טרור היחידים, או להתמודד עם קורבנות הפיגועים, הם לא מבינים את מה שאני ואתה מבינים, שכל פיגוע וכל ניסיון פיגוע, וכל אבן שנזרקת מתוך מטרה להרוג את היהודי, או להפחיד אותו. היי נוח. כי גם אם אתה מפחיד אותו, אתה מגרש אותו מהארץ. אז הוא לא אומר, הוא לא רוצה יהודה ושומרון, כי הוא אומר, שמעתי שזורקים שם אבנים, ופתאום הוא לא מפחד, אבל חמותו מפחדת לנסוע על יהודה ושומרון, אז עכשיו כאילו, הוא לא יעבור ליהודה ושומרון, כי הוא אומר, מה, חמותי לא תבוא לבקר? זאת אומרת, כל דבר הכי קטן, כל אקט של טרור, וטרור זה לא כללה, טרור זה דרך פעולה. הפחדה, נכון? זהו, הפחדה. אבל ההבדל הוא שכשרוסיה מפחידה את אוקראינה, או אוקראינה מפחידה את רוסיה, זה חלק מלחימה שיש בה היגיון שאנחנו מצליחים להכניס למשבצות הליברליות שלנו. אבל כאשר בא הפלסטיני, אוקיי, ועושה את הפיגוע היחידני הזה, אנחנו לא מסוגלים לקלוט שכל פיגוע כזה הוא מיני ג'נוסייד. יותר מכך, חוקרי הג'נוסייד, אנשים שלכאורה, לקחו לעצמם את התפקיד הכנסייתי בכנסיית השכל האקדמית, והם עכשיו בחוד החנית של מהו ג'נוסייד, ומה זה היה, ומה מגדירים, ואיך זה קורה, ואיך נימנע. אנשים שהם גם לוקחים על עצמם יוהרה מוסרית, הם עומדים, מביטים מול ג'נוסייד, ואז מביטים על קורבן הג'נוסייד, המעשי או הפוטנציאלי, ואומרים, לא, אתה אשם. שים לב איזה רמה של סדום. זה פשוט לא נתפס. זה ההיפוך הגדול של העולם המערבי, אגב. זה מתבטא בדיוק בזה. והעובדה שאנחנו לא פועלים קולקטיבית,
היא תביא עלינו עוד ועוד ועוד מוות. מה זה לפעול קולקטיבית? כי אני אמרתי, נגיד, לבוא ולהביא אותם כנגד הקיר. כמו שאתה תופס מרגל, לפחות אם תפסו מרגל במלחמת העולם השנייה, פשוט היה אפשר לראות בו מיד, יכולת להעביר אותו ל-KGB, ל-CIA, כדי לדלות ממנו פרטים, ואז הם הרגו אותו בסוף החקירה כמו בקו 300. זאת אומרת, זה חוקי. כי מישהו שלא לובש מדים ולא מתנהג לפי החוקים של המשפט הבינלאומי, אז הוא פשוט בר מוות. איך אתה מציע? קודם כל זה יפה שאתה קורא לזה חוקי, אני בכלל לא מתייחס לחוק הבינלאומי כמשהו מחייב מהסיבה הפשוטה. אני כאזרח, כבן חורין, שהקדוש ברוך הוא ברא בי נשמה וצלם אלוקים וכולי, אני בשום שלב לא הצבעתי או לקחתי חלק בעיצובו של החוק הבינלאומי, לא במישרין, לא בעקיפין, לא בקשר בין דורי, לא משנה מה. זאת אומרת, חוק שאני לא לקחתי חלק בעיצובו, מבחינתי, אין לו סמכות עליי. הוא לא אומר לי כלום, זה יכולת באותה מידה להגיד מתכון של מרק ירקות. אני לא שם על זה, זה שאצלנו יש קונה פצרים וכאלה. לא, אני רק אומר, גם לא יצויר שאנחנו מתחילים להתחשב בקשקוש הזה, אז הקשקוש הזה מתיר לנו להרוג אותו. עזוב רגע שהמוסר מתיר לנו, או מחייב אותנו להרוג אותו. דרך אגב, רבי מלובביץ' אמר משהו מאוד יפה, הוא אמר שבזה שאנחנו מחזיקים אותם בחיים בכלא, גם אם זה משפט, בלי משפט, זה לא כל כך משנה, אנחנו מזמינים את החטיפה הבאה. אמת. לא בגלל שאנחנו כל כך כאילו רגישים לחטיפות, אלא כי זאת הדרך היחידה שלהם לשחרר את כל המחבלים שלהם מהכלא, כי בעצם בסופו של דבר אמורים להחזיר שבויי מלחמה בסוף העימות, ודרך אגב בזה חמאס צודקים, הם אומרים אם זה סוף העימות, סוף הסבב לשיטתם, אז מחליפים שבויים, כולם תמורת כולם, באמת זה תמורת כולם, אתה לא מחזיק, כי שוב, אם זה סוף הסכסוך. יפן, ארצות הברית. הם החזירו את כולם. אוקראינה, רוסיה, בתוך כדי מלחמה הם מחזירים המון. בסדר, זה מין, נקרא לזה התקזזות. נגיד, אני חייב לך מיליון, אתה חייב לי 100,000, אז אני אומר לך, טוב, אני כבר לא תובע ממך מיליון, אני תובע ממך 900,000, אם אתה מסכים שה100,000, אני מתקזז. בסוף הסכסוך, נגיד, אנחנו יותר לא מדברים אחד עם השני, נגמר הסיפור. תראה, איפשהו, אני לא פוסק הלכה או מבין גדול בהלכה, אבל עולה שאלה האם על כל אחד ואחד מהאסירים אין דין רודף, בעקיפין. אבל זו שאלה שאני לא יודע לענות עליה, אני לא מבין מספיק. סתם פותח אותה, אולי מישהו יגיד לי לא, מה פתאום ונסגר. אבל אני רוצה להתייחס לשאלה הראשונה שלך. ששאלת מה עושים, אנחנו צריכים לעבור מלחימה ליברלית, לחימה שמתייחסת בהנחת היסוד לאויב שלך כיחידים, היא מדברת על זכויות של יחידים, וכמו שאמרתי, גם בצורות החולות, הממאירות, ולדעתי גם הנאלחות מוסרית שלה, היא עושה פליליזציה למלחמה, בדיוק הפוך. אנחנו צריכים להביט לאויב שלנו בעיניים, עמוק אל תוך העיניים, אל הלב, אל הנשמה האמונית שלו, ולהפעיל שם לחימה שאני קורא לה לחימה תיאולוגית. מה זה אומר לחימה תיאולוגית? זה קודם כל מתחלק לשניים. הדבר הראשון זה להבין שהם נלחמים בסמלים. במקום מרכבות גדעון או חרבות ברזל או פצפוצי שוקולד, לא יודע מה, אני רוצה שיקראו למבצע הזה שחרור עזה התנ"כית או מכת שמשון או לא יודע, או המאבק על הר הבית, לא משנה. או המלאק טייק 2. אתה יכול לקחת, אני מקבל. אבל אני רוצה שזה יהיה השם, שקודם כל השם ישדר אמירה תיאולוגית לצד השני. 2, אני מבין שהצד השני חושב בסמלים גדולים, איך אנחנו רואים? המון סבל הוא מתקרבן, ואז יהיה רגע אחד של איזה טיל שפגע בטנק, והרגו 4 חיילים וניצחון, פתאום זהו, הם בגבורה. אז אין בעיה. אני הולך לכיכר המרכזית של עזה, חורש אותה על ימין ועל שמאל, מקים שם במת ענק עם פרוז'קטורים והולוגרמות. הכנסת ספר תורה. לוקח את הבן אדם הכי חרדי שאפשר לעלות על הדעת, עם שטריימל ועם כפות, הכי, באמת, שם עליו מג, שם עליו רובה צלפים, שם עליו מטול טילים, מעלה אותו בפסקת הבמה, ועם מגפון ענק שיצעק שמה ישראל. אני רוצה שזה יהיה עכשיו הקלטה, שתופץ בכל הרשתות הערביות. חווה הערבי, המוסלמי, המאמין, שאני מכבד אותו, אני לא אומר, בגלל שאתה מכבד אותו, אתה עושה את כל הקרקס הזה. באמת. זה בשבילו, זה לא בשבילי. בשבילי זה גם, אני גם חושב שיש לזה ערך, אבל ברמה שלו, זה יהדהד בחרדה תיאולוגית. זה אומר שאללה איתם. היהודים באים. היהוד פה, כן. ויותר מזה, תחשוב ברמה, למשל, הנה, אותו מחבל שעשה את הרצח הזה בשומרון. אז אם אתה פונה אליו כיחיד, אז אתה הורס את החדר שלו ולא את הבית, ואתה מתייחס אליו כאל אדם רשע, אבל אם אשתו תקבל קצבה, זה בסדר. ואני אומר בדיוק הפוך. אני מבין שהמעגלים החברתיים, אמוניים שלו, הם מה שהניע את הפעולה, הם התגמול הסמלי,
אז אני מטפל לך בסמלים. אני לוקח D9, שם ליד הכפר, נותן להם להקים סוכת אבלים, ואז נוסע עם D9 על סוכת אבלים. ואז מביא מלא צבא. כשהיא מלאה. לא שהיא מלאה. מה? תומכי טרור? אם שיש תומך טרור, תטפל. מי הולך לסוכת אבלים של מישהו שרצח? בעצם זה הגדרה לתומך טרור. זה ממש תומך טרור. קיבלתי מחילה, אני הייתי קצת תראה איך אני אפילו מושפע מהמצפוניות המיותרת הזאת. אז אני מחרב את זה. דבר שני, צוות פקחים של המינהל פושט על הכפר, והורס כל מבנה בלתי חוקי, שזה בערך כל הכפר. זה דבר שני. דבר שלישי, כנסות, הוצאות. מה זה אומר הוצאות? הרסתי לך את הבית, שלם לי 30,000 שקלים. זה כואב להם, הם לא פריירים. הם לא אוהבים לשלם כסף על הרס הבית של עצמם, אנחנו רואים את זה. והכסף הוא במזומן, וזה מזומן, זה המזומן שמצאת בחיפוש, ואז אתה מחלט אותו פשוט. ולסיום, כל נכס שהוא בבעלותו של טרוריסט, או קרוב משפחה בדרגה ראשונה של טרוריסט, עובר חילוט לידי רשות המדינה, ומשם מוענק כפיצוי, לא אותו חרדי שרקד שם על הבמה. אז יהיו הרבה חרדים שירוצו. אבל במובן הזה, אתה יודע, גם אני הייתי רץ, מרה לי בנכס בשומרון, עם נוף יפה לתל אביב, ישר לטווח הטילים. אבל בנימה יותר רצינית, זה הפיצוי. ואז אתה תתחיל לראות מובלעות צבאיות בתוך הכפרים. זה לאט לאט יעלים את הכפר. כי הבית הזה יכול להיות מוצב, ומהמוצב הזה אתה מתחיל לנטרל. זה לא, הם חכמים, הם יפסיקו עם הטרור. כן. אגב, הם חכמים. הם חכמים, הם לא יפסיקו עם הטרור, כי הם חכמים יותר מהרציונל החומרי, החנווני הזה. הם מבחינתם, הטרור זה מומנט אמוני. הם יפסיקו רק כאשר מספיק פעמים זה יחזור על עצמו, והם יראו שהמחיר שווה הפסד. בעיניי מעט פעמים מספיק, הם פשוט יפסיקו. בוא נראה. כך או כך, כל עוד אנחנו נטפל, הנה הם תפסו את המחבל, הרגו את המחבל, זה חרטה, זה לא מרתיע. הוא עכשיו מקבל כסף, הוא עכשיו מקבל יוקרה, המשפחה שלו מקבלת תפקידים, האח הצעיר שלו בא לבית ספר, כולה, וואלה מוחמד, איזה תותח אחיך, וואו, אתה גיבור. וואו. תקשיב, אי אפשר לנצח תרבות של טרור באמצעות חיסול היחידים. זה כמו לנסות ולחסל את החמאס באמצעות כיפת ברזל. אתה פשוט לא יכול. עכשיו, זה חשוב שיש כיפת ברזל, וטוב לחסל את המחבלים האלו. אני ממש בעד. אפילו הייתי אומר, אנחנו לא עושים את זה מספיק. אבל בד ובד, אתה צריך ללכת לשורש הבעיה, ולמש לקרות אותו. זאת לוחמה תיאולוגית. דבר שני, בלוחמה תיאולוגית זה פנימה. למשל, כשאתה רואה את כל ארגוני השמאל השונים, מזדעקים על, כתבו המלך המשיח על הבטונדה במחסום, או בקשר הוא אמר, מנעץ מהמערכות וכו'. או וינטר, כתב... לכן וינטר. בדיוק כתב דף מסרים סופר חלבי במלחמת 6 הימים. לוחמה? כאילו כן. בוא נסביר את הבדיחה למי שלא מבין. במלחמת 6 הימים, אלופים כמו... שייקה גביש, כתב דף מסרים פי אלף יותר קרבי. ודתי, יונק מהתנ"ך. מווינטר. וינטר כאילו היה ילד כפות לעומת גביש. ואף על פי כן, אני אומר... כל מה שמשרת את מורל החיילים, ואחוז גדול מאוד מהחיילים, זה חיילים בעלי רקע אמוני ממש, זאת אומרת הלכתי, תורני, דתיים, או רקע אמוני מסורתי. זה היום ההרכב של רוב צבא היבשה של ישראל. אז אם זה משרת אותם, שהדף יהיה דף עם יסודות תיאולוגיים דתיים, אפעל והרבה, והווה רבנים לחזית, והווה זמרים חרדים לחזית, והווה הכל לחזית, כל מה שמשרת. לוחמה תיאולוגית, אומר שאני מבין שיש פה רובד מעל הפוליטיקה החומרית, או מתחת, תלוי מאיזה זווית אתה רואה את זה, נקרא לו תיאופוליטיקה, או תיאולוגיה פוליט. אתה מבין שיש פה רובד רוחני שמניע אנשים לקרב, רובד רוחני שבשמו הם מוכנים להקריב את חייהם. אני לא רוצה שיקרבו את חייהם. אני רוצה, תראה, לא היה צריך, אני מדבר שהם מוכנים להתאפק. אני אומר, לא היה צריך למות יותר לא יודע, כמה חיילים בודדים במלחמה הארורה הזאת, היה בסך הכל צריך למצור, כל המנהרות היו מחוסלות, ואז אתה בא עם דינאים של ורביב, פשוט מגלח, איפה שצריך לגלח, אחרי חודש של בלי הספקה לא נשאר כלום. לא צריך להיכנס לתוך הבניינים ולנקות אותם, ויוסי הרשקוביץ, והרגליים של הבן של הרב מדן, הם לא צריכים לאבד את הרגליים ולא את החיים שלהם, זה פשוט הכל בגלל תפיסה אינדיבידואלית של מלחמה. תפסיקו להילחם בצורה שמביאה כישלון. די. בשיטה המוסרית שלי, לא משנה אם... בשיטה המוסרית, נקודה. אתה רואה? לא משנה אם התכוונת לטוב, בסופו של דבר, אם תוצאות המעשים שלך הם לא סתם משהו לא טוב, אלא ממש רוע או רשע, אתה בעצמך בשלב הראשון, אתה אשם לכל הפחות ברשלנות, ובשלב השני אתה ממש רשע. בעיניי, מי שיודע, כמו הפצרית עכשיו, שבגלל ההוראות של החיילים ישלחו לשדות קטל ולמוות, היא אדם רע. היא רעה, היא רשע.
ככה אני קורא לך, ויגיד, עובד ציבור, טל, אתה מגזים, אתה שובר את הממלכתיות. לא, סליחה, מי שמעשיו מובילים למותם, למוות המוני של יהודים יקרים, אמיצים, גיבורים ששומרים עלינו, אז איך נגדיר אותו? מה, הוא טועה, הוא מבולבל? לא, הוא רע, הוא רשע. להם יש את החוקרי ג'נוסייד, השרלטנים האלו, מבחינת הטיעון שלהם כאן, שאומרים לי, אתה חצי נאצי? אין בעיה, אז אני לא צריך להיות עם תואר בחקר ג'נוסייד. אני צריך common sense, להביט על הפקידים או פקידונים או הטכנאי מוסר השרלטנים האלו, ולהגיד, אתם רוע, אתם רשע, אתם גם בריונים באיך שאתם עושים את זה, אבל זה סתם, זה ברקע. הבאת לנו דברי נבואה, לשיטתך. הלוואי. יאללה. נביא זעם. לא, הבאת לנו דברי נבואה אחרים. נביא זעם. מי שלא ראה את הספר המוצב, ספר המוצב בפריים של טל. זה ספר של אורי צבי גרינברג. אתה קורא לו נביא? מבחינתי הוא נביא ממש. מי שקרא את הספר, את ספר הקטרוג והאמונה, או את אזור המגן ובן אדם, ועוד כהנה או כהנה, הוא יכול לקרוא, הוא כבר בשנת 1929 מנבא את הפרעות של 36, סליחה. וכבר ב-36 הוא מנבא את האסון שיהיה ב-45. וכבר ב-45, אוקיי, הוא כותב בתקווה גדולה, אבל כאן אולי הנבואה שלו עוד תתגשם, על מה אנחנו צריכים לעשות. ואני רוצה להביא קטע קטן, שנוגע, כי אוקיי, טל, הפצרית, היועמשית, לא משנה, תבחר את כל הארכי נבלים שלך, בסדר, אוקיי, אבל מה אתה רוצה? אז אני רוצה קודם כל מוסר אחר, אני רוצה שהמוסר היהודי ברמה העקרונית, אבל גם מוסר של חיים ישלוט בהוויה. ולכן אני מנסה להביט אחורה ולחפש, אני מוצא דמויות מהימין שנתנו טיעון מוסרי עצמאי, אז הלכתי לז'בוטינסקי ולא מצאתי. ז'בוטינסקי אומר, תקימו קיר ברזל, הקמנו קיר ברזל, אני חושב שמשה פייגלין אמר את זה היטב, הנה הם פרצו את קיר הברזל בעזה. אוקיי, אחלה. בגין דיבר על אנחנו לא כאן בזכות הכוח, אלא בכוח הזכות. יאללה. בגין, אנחנו פה גם בכוח הזכות, אמת, אבל בעיקר בזכות הכוח. צריך לזכור את זה. ואז אתה רואה שהיחידים שנתנו תוכן אלטרנטיבי, זה יאיר שטרן, מהלכי, ואני קורא לו האפיגון, היורש שלו במובן מה, שזה ישראל אלדד, ואורי צבי גרינברג. הם היחידים שהעלו תזה מוסרית אלטרנטיבית. ואני רוצה להתמקד, זה קטע, זה ספר בשם רחובות הנהר, שהוא כתב אחרי השואה, בעקבות הטראומה, והוא מסיים אותו ביצירה קטנה שנקראת קודש קודשים. והוא מתחיל אותו, אני אקרא רק 3 שורות, רק איך הוא מתחיל, ידעת בני שהגויים הורגים אותי, ידעתי עמי. אותך אלוהי, בני חי. זאת אומרת, הוא הולך לאירופה בחלומו, ומרים את אמו, שעכשיו הגויים הורגים אותה, הנאצים הרגו אותה, והיא רואה שהוא חי, והוא סוחב אותה על ידיו, ומגיע לארץ ישראל. וכאן יש קטע שאני חושב שהוא מלמד אותנו, מהו המוסר שאנחנו צריכים לקחת איתנו הלאה, ואני אקריא את זה ברשותך. הנה, אוקיי, הנה. טל יורד בסמוך וחם הוא, כמו דמה בני, חם כמו דמה אמי. תנני למשש את גופך בני, מארג גס לבושך, מבת גס הכוונה, בני, לבוש חיילים, ורובה על שכמך, כל לחי לך בני, עד שנבוא לירושלים בני, הן אמי. ובבואנו לירושלים בני, מקדש מלך עיר מלוכה, גם בשבת לא תחליף את זה הלבוש בני. לבוש משי תמיד רציתי לראותך פעם, שוב איני רוצה בכך, כי דברך עמי. ותמיד יומם ולילה עם הרובה בני, אמן עמי, שים לב עכשיו. ואף בבוא הגואל, וחיטטו עמים חרבותם לעתים, והשליחו רוביהם אל האש. אתה לא, בני, אתה לא, לא עמי. פן יקומו שוב הגויים, ואספו ברזל, וקמו עלינו שוב, ולא נהיה נכונים, כאשר לא היינו מוכנים עד עכשיו. וי, קדושים דברייך עמי. עכשיו תנני להירדם בזרועותיך בני. לילה עם בני ואלוהים על הירדן. עמנו עמי, אלוהים על הירדן. שים לב איזה מסר שמתוך השואה, מתוך הנשמה היקרה של האמא הזאת, שנרצחה, והוא בא ואומרת לו, רציתי פעם שבת, תהיה יהודי קדוש, תהיה ביום שבת עם לבוש לבן, רך, משי בני. לא עוד, אני רוצה אותך חייל, אני רוצה אותך גיבור, אני רוצה אותך לוחם. ואז היא באה ואומרת משפט שבעיניי, הוא מעדד מאוד מאוד לנבואת יואל, לא לנבואת ישעיה, שכולנו מכירים, של חזון אחרית הימים, שהרבה מהשמאל הישראלי מתפלל אליה, ובעקיפין, לדעתי, גם הימין הליברלי מתפלל אליה בעקיפין. והוא בא ואומר, גם כשיבוא משיח, לצורך העניין, גם כשתתהפך ההוויה, לא משנה מה יקרה בני, אתה אוחז ברובה. ב7 באוקטובר 2023 לא אחזנו ברובה. לא אחזנו בו מספיק. וזה בעיניי מוסר. מה נובע מזה להיקש שלנו? שעכשיו אני ניגש לעזה,
ואני לבוש חיילים, אוחז ברובי החיילים, ואני נוהג כחייל, וחייל לוחם בשביל לנצח, הוא קטלני, הוא הורג, ובעת הצורך אגב גם הוא נוקם, במובן הזה. זאת אומרת, אני מציג פה מודל מוסרי אלטרנטיבי, הפצ"רית מדברת איתי על זכויות אדם, זכויות יחיד, אני מביא את אמא של אורי צבי מן השואה, שאומרת לו, אחוז בנשק בני, אין יותר מוסר שלום, מוסר גאולה, לא. אני אוחז בנשק חבר'ה, עזתי יקר, תחיה איפה שאתה רוצה, אני אוחז בנשק, ואם אתה תבוא ותאיים עליי, אני אשמיד אותך. ואם לא הבנת אותי, אני עכשיו משמיד אותך. פיזית, זה מה שאני עושה, ואני מפציץ עם מטוסים, ועם תותחים, ועם טנקים, ואני לוקח D9 והורס את הבית שלך. אני מבריח אותך, למה משמיד? תראה, אפשר להשמיד. לא, ההשמדה היא ריבה, אתה צודק. אבל לא, רואים, ג'נוסייד. בסדר, תיאור אתני. אז זהו, חשוב לחדד את זה. כשאני אומר משמיד, לא, זה חשוב. אני לא מתכוון שאני עכשיו שולח חיילים עם פקודה, לכו תחפשו תינוקות ותראו להם בראש. אני לא החמאס. החמאס עשה את זה, משום מה סולחים לו על זה. משום מה רוצים לתת לו מדינה על זה. המחבל שהרג את ההריונית, וכמעט אולי, עוד לא, הרג את התינוק שלה אולי, המן שלו, אוקיי? הוא לא סולחים, הוא יליד, אנחנו הקולוניאלים, הוא מסכן. אני לא אומר להשמיד את האחמד, התינוק הקטן. אני שולח את החיילים להשמיד את ישות הרוע הזאת. ואם על הדרך ישות הרוע תשתמש באחמד כשק חול, אז דמו של אחמד עליה. אין בי אגב רחמים לאחמד, כי הרחמים שלי נגמרו ב7 באוקטובר. ואין בי גם חסד, כי החסד שלי הולך על כל סיפור, ממאות על מאות הסיפורים של הזוועות וההתעללויות, ועד למאבקי הגבורה, עד הנשימה האחרונה. כשאומרים לכם, תראו מה עשינו להם, תחשבו מה עשו לאנר שפירא. רק תזכרו, הבן אדם חיבק את הרימון, בשביל שהחברים שלו לא ימותו. אוקיי? והם עשו את זה במכוון. אני לא בא לעשות את זה במכוון, אבל אני הולך להיפטר מהאיום הזה על עתידי וגורלי. ואני אעשה את זה בנשק. לכן אני אשמיד את האיום. ומי שלא מוכן להשמיד את האיום, וטוב שחידדת ודרשת ממני את החידוד הזה, אני אפעל בכל הכוח לטפל. אני אקריא מכתב עכשיו, שהיה ראוי להקריא בכל פרק שלה לממשמעות, אבל אני לא אוהב לחזור על עצמי, אז... חזור תמיר. לא, הייתי כל כך דרמטי, אני מרגיש... אני בטוח שאתה מכיר. עופר פניגר, בן גבעת חיים שנפל בקרב הצנחנים על גבעת התחמושת בירושלים, הוא כתב מכתב לחברתו בראשית 1963, זאת אומרת, הוא נפל ב-67, הוא כתב מכתב לחברה שלו ב-63, 4 שנים לפני. אני כותב אלייך משום שאין אדם בעולם הזה שאוכל לומר לו את אשר מתרחש בי כעת. הרדיו מנגן ג'אז וזמרות שרות לכל קצב הליווי, כשהכל חי ומלהיב. גמרתי כרגע לקרוא ספר זוועה על השואה, בית בובות, ואני חש בכל נשמתי את זוועות השואה האיומה הזאת. אני יודע שיהיו כאלה שיקמו שפתיים, יגרחו בליבם ויאמרו, תימהוני, לשם מהדברים שאומר כעת. משום כך, אומר רק לך. לא אומר שאני מרגיש את אשר הם הרגישו. אותם נידוני מוות שחיו בצילו ללא תקווה. אולם אני חש זאת בכל האבדון והאימה הניבטים מעיניהם היהודיות החכמות היודעות לסבול כל כך מאחורי גדרות מחושמלות. לעולם איני שוכח זאת. ביקרנו בבית שהוקם לזכר השואה בקיבוץ לוחמי הגטאות. הבטתי בתמונות והבנתי. אחרים לא הבינו. לא תפסו. אמרו שאי אפשר לתפוס זאת. ולאחר מכן כשחזרתי צחקו והתנהגו כאילו לא קרה דבר. אני הבנתי. תפסתי וידעתי שאסור לשכוח. אני זוכר עוד בצ'כיה בפראג לקחה אותנו מטפלת גויה מטופשת לסרט על זוועות הנאצים בכפרים הצ'כים. כבר אז זועזעתי. עד כי לא ידעתי את נפשי מרוב אימה. הדבר הטביע חותמו בי. אני יושב בערבי השואה, מסתכל בעיניהם של אלו שהיו שם, ואתה יושבים כאן, וכל כולם חוסר אונים ואוזלת יד. אני מרגיש, בתוך כל הזוועה וחוסר האונים, צומח ועולה בי. כוח עצום להיות חזק. חזק עד כדי דמעות. חזק וחד כמו סכין. שקט והיום. כזה רוצה אני להיות. נדיב ואכזר. אני, ברור, הוא מושפע פה מהגיבור שלך. אני רוצה לדעת ששוב לא יביטו עיניים תהומיות מאחורי גדרות חשמל. הם לא יביטו כך. רק אם, חזק. אם נהיה כולנו חזקים. יהודים חזקים וגאים. לעולם לא להיות מובלים שוב לטבח. כאשר אני רואה יהודי חרד, תמונה או מילה מזכירה כל זאת, אני מצטער על כל רגע שבזבזתי בצבא, ולא ניצלתי להיות טוב יותר. מסוכן יותר. בסיירת היינו כאלה. היינו מהירים, חזקים ושקטים, כמו שדים. הלכנו בלילות הארוכים ברגליים חזקות. עלינו ערים והרגשנו שאנחנו יכולים להם. עשינו כל אשר לא האמנו שיכולים אנו לעשות. והיינו בטוחים בכוחנו.
יש הרגשה טובה לחייל מהיותו שקט, ערני ומסוכן? היינו חולפים על פני יישובים, ערים ושדות, כמו צללים, ולא נודע כי היינו ונעלמנו. היה מסדר סיום קורס. עמדתי במסדר מתוח, ומצאתי את עצמי מביט בעננים שבאופק, ומחפש את אותה גאווה של כוח. נתקו העיניים מהעננים ונפלו על הקצינים העוברים לפני המסדר. שוב לא היו אלה אותם קצינים שראיתי אצלנו. האמנתי ובטחתי בכוחם. איפה? הוא מבטיח, הרי כולנו מכירים את זה, שחלקנו, מי שלא עשה צחוקים בפולין. אתה הולך, אתה רואה את הדבר הכי היום, ואז המדריך הטיפש, לפעמים, אני אגיד, חלקם, אבא שלי מדריך. לא, חלקם, סליחה, מחילה מאבא, חלקם אומרים, לא ניתן להבין. למה לא ניתן להבין? אולי, כי אם נבין, אז אנחנו עלולים לשנות את הדעות הפוליטיות שלנו. אנחנו עלולים באמת לזהות תהליכים. באמת לזהות מה זה דורש מאיתנו. זהו, כאילו. אבל תראה, יאיר גולן זיהה תהליכים רק על הצד ההפוך. בסדר, הוא לא זיהה, הוא פשוט זיהה תהליכים בצורה מאוד מעוותת. אני ב-2014 כתבתי טור בעקבות צוק איתן, וכתבתי שם מפורשות, אני עומד מאחורי הדברים, אני הייתי בניו יורק כשכתבתי את זה. וכתבתי, החמאס, אני לא אצטט לך במדויק כי אינני זוכר, אבל אני זוכר את רוח הדברים. החמאס הוא ארגון נאצי. הם מתכוונים למה שהם כותבים. זוהי תכלית קיומם ופעולתם הפוליטית וההווייתית בהוויה. זה כל הוקטור הקיומי שלהם. כל קיומם מופנה לדבר הזה. כך 9 שנים קדימה, בקירוב, בסדר? ואתה מגיע בדיוק לאותה נובה, או לבארי, או לכפר עזה. עכשיו, אתה אומר, יגיעו, השתלטת על יישובים אזרחיים, תיקח אותם כבני ערובה, כמו שהיו במעלות. אני עוד יכול להבין, לא שאני חושב שזה מעשה נוראי וזוועתי, אבל את הרציונל בזה אני מבין. הם פשוט היו שם ונכנסו לחינגה של התעללות. הם עשו מעשים שאם אני אפתח את הספר של אורי צבי, ואני אכנס לפירוט והוא מפרט פה מה עשו ליהודים, זה אותו דבר. זה אותו הדבר. עכשיו, אתה שואל את עצמך, אוקיי, תארו, קח כדור, תירה בראש, הנה, הרגתי יהודי. לא, היהודי צריך לסבול, ואני אתענג על הסבל שלו. אני אשתה את הסבל שלו. סליחה שאומר, זה ערפדים של סבל. הם גורמים לך סבל, ואז ניזונים ממנו. ממש כך, זה הנוח'בה האלה. ואנחנו היום שכחנו, כבהמות טובות. כמו שאמרו, יש לך קמפיין מחדש שמתחיל. התקררנו. היינו מלאים ברגש נגמה, אפילו ישראל זיו היה מלא ברגש נגמה באותו שבוע שלו לזה. הפיצריה בחווארה. אתה טועה. הוא לא היה? אני טוען שאצל רבים מהם, זה היה רגע של, אצל חלקם זה היה חלק של באמת דיסוננס, רגע, איפה אני עומד, מה אני עומד, חרדה קיומית, נגיד מה שכולם אומרים, אבל אצל רבים מהם, כמו בעיקר אצל ידלין לדעתי, זה היה מניפולטיבי. מראש הם באו ואמרו את מה שהקהל, ההמון, שהוא עכשיו לא חושב, הוא מרגיש, אני לא בז לו, באותו רגע כולם הרגישו חזק את החרדה הקיומית ואת השנאה ואת הרצון לנקום, אנחנו נגיד את מה שהם רוצים, ולאט לאט נרחוס את זה ונעט את זה. לאט לאט נשתלט על זה. נקמה, אבל לא כמו הנאצים. נקמה, אבל לא להריב אותם. בשלב הראשון אני איתכם. לא, גם אני לכבוש את עזה, לגרש את כולה, בשלב השני לא כמו הנאצים. רגע, אבל אנחנו בכל זאת... ואז בשלב השלישי, וזה הג'וקר לדעתי שהיה פה. זה מה שאנשים פספסו. הפניית הזום ממה שקרה לנו, גדי טאוב קצת דיבר על זה, על השכחת הנובה והשגחת, אבל להפנות את הזומין, את הפוקוס שהציבור מוגבל בו תמיד בקשב, מהאויב, הפעולה, ההתרחשות, לחטופים. עכשיו, זה לא שהחטופים הם לא נושא סופר חשוב, וזה לא שכל אחד מאיתנו לא רוצה בשחרורם, זה הרי מובן מאליו. אבל בתהליך הזה הם סיפקו מטרה, הם מצאו את הקורבן האולטימטיבי. ובאמצעות הקורבן האולטימטיבי הם נתנו מטרה לאותו צליין, חילוני, הומניסט, שנותר אבוד, כי כשאתה עומד מול הרוע, אתה צריך פתאום להפסיק להיות הומניסט. זה לא האחר הוא אני, האחר הוא המלאק, האחר הוא נצי. אני לא יכול להגיד את זה יותר. אז הם סיפקו לו בינתיים מטרה לחלות בה את הזמן. לא, אני בעד החטופים, שחרור החטופים, כולם... ואז אתה גם מרגיש מוסרי, עליון על כל האלה שרוצים נקמה, ואתה גם משה את הזמן, כמו שאמרת, שהם מתקררים. והנה עברה שנה 7, ובכל האוונגרד של השמאל, שלאט לאט זה יחלחל למטה, דו-קיום והזדמנות גדולה, הסכם טראמפ, הסכמי אברהם, מדינה פלסטינית, החבורה של האווילים, הכסילים, המרושעים, תתי השכל הללו, הם רוצים לתגמל את המלקונאצים האלו על פעולת ג'נוסייד. הם רוצים לתגמל. עכשיו, אם אתה מתגמל מישהו על פעולה, היא תחזור על עצמה. באובססיה שלהם לימי משיח,
בדיוק בניגוד למה שאורי צבי כתב. לחטט חרבותם באובססיה שלהם, הם מוכנים לשים אותנו שוב באותם בתים מסויטים של בארי, באותו מרחב מקולל לנצח של הנובה, הם מוכנים שבנותינו יאנסו, תאנסנה, הם מוכנים שאנחנו נקרתנה, לא אכפת להם. הם גואלים את העולם עכשיו, אפרופו שיחתנו מהמפגש הקודם, הם בגאולה. ומה שידלין כאלה הצליחו לעשות, זה לקחת את הזעם הציבורי שבאותו הרגע היה מאפשר הרבה דברים, והם לקחו לפחות בפיניקל, לפחות בקוד הפירמידה, הם הפנו אותו לאט לאט להתמקדו בחטופים, והיום חזרנו, החטופים איבדו קצת מהיוקרה, היום חזרנו, גם נשארו מעט, והיום חזרנו, איזה יופי, מדינה פלסטינית, עושים ג'נוסייד בעזה, וכו' וכו' וכו'. אפשר לראות את התהליך הרוחני הזה. אני בזמנו כתבתי לרוני גלבפיש, האומנית שהיא התפרסמה כזאת, שהיא פתאום ערערה על כל הנחות הקיום שלה. היא גרה בקיבוץ באזור, ליד שדרות שם. וכתבתי לה בהודעה פרטית, תראי, ממש בשבוע אחרי אמרתי לה, השמאל לא יכול לקבל מה שקרה. כי מה שקרה זה תהום. כל הקרקע שהוא חי עליה נעלמה. אז מה הולך לקרות מזה? יש לך שתי אפשרויות, או שאתה נופל לתהום, מתרסק וקם מחדש, אחרת, שזה הפתרון הניטשיאני, לדעתי הרציונלי, אבל גם האמיץ. אבל רוב האנשים לא אמיצים ככה. רוב האנשים לא עושים את התהליך הזה, כמו אבידה בכר שאיבד את רגלו ואת משפחתו. לא, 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 לא. רוב האנשים, בהתחלה הם בהלם, ואז לאט לאט יספקו להם רציונליות, הם יבנו נרטיב כלשהו, למה, איך, פה, שם, זה בכלל ביבי, כי תמיד ביבי הוא הדמון, ועד שביבי, אני לא אשים אותו במשהו, הם יאשימו אותו. ואז בשלב הבא, הם יתנקזו, זה כמו קאט, שהיא תזקק את האמונה עוד יותר, לא, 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 דאבל דאון. רואה, ברור שצריך מדינה פלסטינית. התהליך לקח לו 1.7 חודשים, זה הגיע. זה התחיל עוד קודם, זה התחיל מהרגע הראשון, אני כתבתי את זה, אמרתי את זה, וזה חזר. כי אני מבין איך המוח שלהם פועל ברמה האמונית. אני מבין את התיאולוגיה. הם חייבים לחתור לאותה נקודה שהם חתרו עליה קודם, כי גם קודם זה לא נסמך על עובדות. קודם זה גם נסמך על רצון לגאולה, רצון זאת אמונה, ואגב, אני לא נגד אמונה, אבל כמו שדיברנו, אמונה חילונית במובן הזה, בגאולה חילונית היא מסוכנת. כי הם יעבטו את המציאות, יקמטו אותה, יתלשו אותה, ידביקו עליה, יזייפו אותה מעבר לכל פוטושופ אפשרי, בשביל לשמור על התודעה שלהם. כי מה האלטרנטיבה, תמיר? חרדה זה רגש מאוד מאוד קשה. והתמוטטות, תחשוב, אדם 40 שנה פעיל שלום, ווואלה, יש לו קבוצה קטנה והשתייכות, והוא תופס את עצמו כחלוץ, כנביא, כגואל, כמשיח. יש לו מועדון חברים, יש לו לאן ללכת. זה נכון. לא, אני אומר לך, אני בתור מישהו שבא מהשמאל, אמרתי, כאילו, שמתי כיפה, ואמרתי, מה, עכשיו, כאילו, עכשיו אני הם? ומאותו יום התחילו לקרוא לי, אתם. עכשיו, אמרתי, רגע, מה זה אתם? אני איתכם. או הקטע הכי מצחיק, התחילו להתנסה עליי כזה, ואתה לא, כאילו, אתה לא מכיר את תרבות המערב? אמרתי להם, סליחה, אתה קראת אפלטון? אמר לי, לא. אמרתי לו, אני קראתי. אתה קראת רוסו? אמר לי, לא, אני קראתי. אמרתי לו, מה אתה מתנזל? אמר לי, רגע. איזה דתיים קוראים אפלטון? אמרתי לו, אני חוזר בשובע, מה? דתיים קוראים אפלטון, כי הם חייבים להבין את רבי יהודה. לא, אני אומר כזה, ברור שדתיים קוראים הרבה יותר מאשר חילונים, לצערנו פשוט האליטה הזאת ריסקה את עצמה, והפכה להיות חונטה ששולטת רק באמצעות כוח. והסימון הסוציולוגי הזה הוא מאוד קשה, אתה הולך ממחנה, שתמיד יש לו כסף להכל, ויש לו ארגון פוליטי, והוא הטוב, וזה, אתה הולך למחנה כזה שהוא ילד כפות, זה... תחשוב, הוא מגדיר את הטוב, הוא מגדיר את היפה, הוא מגדיר את העתיד, את הקדמה, הוא מגדיר את הניצחון. כשאני הייתי בנוער שינוי, אתה יודע איזה כיבוד היה לנו בישיבת, איך נקרא, ישיבת תא של נוער שינוי, ביהוד, לא, תא בתל אביב, תא ביהוד, סתם צ'וקו מוקו כזה, כמה חבר'ה, היה לנו תקציב, זוכר זמנו כל פעם פיצות וזה. מה, בבני עקיבא יש תקציבים? איך היה אפילו לסושיאליזם, אם אני זוכר נכון, לא זוכר, היה כסף. כי זה חלק ממערך התגמולים, אם נחזור שוב לרישה, שהרמטכ"ל למשל, נמצא בתוך המעגל החברתי הזה, הוא מוזמן לטרקלין, הוא מוזמן לדירת גג היוקרתית בכפר סבא, ושם הוא פוגש את החבר'ה הכי מגניבים, והשחקנית, והסופר, ואייל מייגד. ונועה תשבי וגנץ. ונועה תשבי גנץ סטייל, כן. ואז מה אתה אומר לו? תעשה פעולה שאז אתה לא יכול יותר לבוא לקהל שלהם. פשוט לא יזמין אותך. אז הוא יכול להיות, תראה, יש אנשים חזקים, יכול להיות שאנחנו נגלה, ואני לוקח על עצמי, באמת, אם זה יקרה, אני מוכן, אני אבוא לפה ואגיד, טעיתי, יש, הלוואי. אבל עד כה, סטטיסטית, הסיכוי שאנחנו טועים פה הוא נמוך לצערי. כי מעטים האנשים שעומדים מול כל המעגל השתייכות שלהם, ואומרים, אני 180 מעלות, לא.
ויותר מזה, מול האישה שלהם, שיש יסוד להניח שזה העמדות שלה, קשה לי. ואני מבין את זה וחוזר שוב לימין. ואני אומר שוב, הימין הוכיח עליבות בכל פן של משילות. אתה דיברת על זה בכמה מפגשים. היי, שלום, מקווה שנהניתם מהרעיון עד כה. אנחנו עכשיו עוברים לקטע מיוחד למנויים שנקרא על המשמעות פלוס. בעצם יש אנשים שתומכים בנו ומאפשרים את הפעלת הפודקאסט ונהנים מהקטע הנוסף שבו אני שואל עוד שאלות את האורח שלנו. אני ממש מבקש מכם וממליץ לכם להיכנס ולהצטרף לעל המשמעות פלוס. כך תוכלו גם לחשף לתוכן הרבה לפני כולם, ממש ביום הרעיון תקבלו אותו לנגן שלכם, ספוטיפיי או איזה נגן אחר שאתם מקשיבים בו לפודקאסטים, וגם תוכלו לחשף לקטע הפרימיום ולשאול שאלות. יש בעצם אפשרות לשאול שאלות את האורח, ורק מי שמנוי יכול לשאול שאלות שאני אשאל או בשמו או בעילום שם, הבחירה שלכם. אז תלחצו עכשיו על המשמעות פלוס כאן למטה ותזכו לתוכן הנוסף לפני כולם.